פרשת השבוע, פרשת במדבר, שנת תשע"ו, מתחילים בסייעתא דשמיא את החומש הרביעי, חומש הפיקודים. היינו רוצים לעמוד על נקודה אחת לפני שניכנס לנושא המרכזי בפרשה. הזכרנו כבר כמה וכמה פעמים שעל פי דברי הטור, פרשת במדבר צריכה להיות הפרשה הסמוכה לחג השבועות. השנה זה לא יהיה כך. השנה הפרשה הסמוכה לחג השבועות היא פרשת נשא. בשנים עברו, אני לא זוכר באיזה שנה הזכרנו את זה, הטור מביא להלכה שהפרשה הסמוכה למעמד הר סיני צריכה להיות פרשת במדבר, והטור מביא לזה גם סימן, מנו ויצרו. קודם כל מונים את בני ישראל, ולאחר מכן מגיע חג העצרת. הבנו שאלה שפוסקים כשיטת הטור, בשנה כמו זו, שפרשת נשא מקדימה את חג השבועות, הם היו מחלקים את פרשת משפטים לשניים. מחלקים את פרשת משפטים, והפרשה נחתכת באמצע, ועוצרים, בשבת אחרי זה קוראים פרשת עם כסף תלווה את עמי. למי שיש ספר מנחת חינוך של מכון ירושלים, יכול לראות את הדברים בפנים בהרחבה גדולה. והסיבה היא כי הטור כותב שפרשת במדבר צריכה להקדים את מעמד הר סיני, את קבלת התורה, ולכן אלה שפוסקים כשיטת הטור מחלקים את פרשת משפטים לשניים כדי להסמיך את פרשת במדבר לחג השבועות. אנחנו השנה נקרא את פרשת נשא לפני חג השבועות, ואני רוצה להביא על כך דבר שלא אמרנו בשנים עברו, חידוש גדול. תושבי חוץ על הארץ יקראו בשבת הבאה עלינו לטובה פרשת בחוקותיי. פרשת שבוע הבא תהיה אצלהם פרשת במדבר. למה? הסיבה לכך היא פשוטה. חג הפסח הסתיים בסייעתא דשמיא השנה ביום שישי. יום שישי היה שביעי של פסח. למי שזוכר, ממילא יום למחרת שביעי של פסח היה שבת קודש, ושבת קודש קראנו בתורה פרשת אחרי מות. זו הפרשה שקראנו בתורה. תושבי חוץ על הארץ לא קראו פרשת אחרי מות. למה הם לא קראו אחרי מות? כי אצלהם זה יום טוב שני של גלויות בשביעי של פסח, אז הם לא קראו פרשת אחרי מות, אצלהם זה היה חג. מתי הם קראו פרשת אחרי מות? שבת אחרי הרגל נגמר החג, כשאנחנו קראנו כאן בארץ ישראל פרשת קדושים, הם קראו פרשת אחרי מות. רבותיי, מי שנוסע השבת לחוץ לארץ יעלה שם לתורה, יגיע לפרשת בחוקותיי. אלה שמגיעים מחוץ לארץ לפה, שבת שעברה קראו בתורה פרשת בהר, והשבת יקראו פרשת במדבר, חסרה להם פרשה. מה עושים כל אלה שהגיעו לארץ, אלפי תלמידי ישיבות שבאים בראש חודש אייר? אז בשבת הראשונה שהם הגיעו, קראו שני פרשיות ביחד, בהר בחוקותיי, אחרי מות קדושים, הצמידו את מה שאפשר להצמיד והתחברו לתושבי ארץ ישראל. אבל מי שמגיע לחוץ לארץ, אין לו מה להצמיד. הוא עכשיו נוסע לשם, הוא מגיע לבחוקותיי, מה יכול לעשות? חסרה לו פרשה. מתי תושבי חוץ על הארץ נפגשים איתנו ביחד וחוזרים להיות סמוכים איתנו? דרך אגב, לכן לא כדאי לנסוע לחוץ לארץ. אתם משתבחים עם הפרשיות האלה. מתי מתחברים איתם ביחד בסייעתא דשמיא? בפרשת מטות מסעי, בעזרת השם, סוף חומש במדבר,
מתות מסי, שני הפרשיות האלה, שם הם מתחברים איתנו בעזרת השם. אנחנו נקרא מתות לבד ומסי לבד, והם יחברו מתות מסי ביחד, ובעזרת השם נתחבר איתם בפרשת דברים. אז עד מתות מסי אסור לנסוע לחוץ לארץ. חסר לכם פרשה? עד כאן היסוד. בא שוט מהרית ושואל שאלה עצומה, למה מחכים עד מתות מסי? אי אפשר לעשות את זה מיד? שבת אחרי פסח, כשאנחנו קוראים פרשת קדושים, הם יקראו אחרי מות קדושים ביחד, כמו שאנחנו עושים בשנה רגילה, בשנה פשוטה, אנחנו מחברים את פרשת אחרי מות קדושים, אנחנו נקרא קדושים, הם יקראו אחרי מות קדושים, יחברו את שניהם ביחד, יחברו את שניהם ביחד, תהיה להם פרשה אחידה, ומיד באותו שבת הם מתחברים עם בני ארץ ישראל. מה צריכים לחכות עד? פרשת מתות מסי, מחכים עד שמה, סוף חומש במדבר, שבועיים לפני תשעה באב, שם מחברים אותנו ביחד. שיתחברו מיד, שבת אחרי פסח, תתחבר ביחד. שאלה יפה מאוד של המהרית. תשובתו של המהרית, הם לא מתחברים ביחד, בגלל שאנחנו נקרא השבת פרשת במדבר, ושבת הבאה נקרא פרשת נשא, הם רוצים להרוויח את השיטה של הטור, לקרוא את פרשת במדבר לפני חג השבועות. למדת עד כמה חשוב העניין הזה, לקרוא את פרשת במדבר לפני חג השבועות, שבני חוץ על הארץ לא מתחברים איתנו עד מתי? עד מתות מסי. והסיבה? כדי שפרשת במדבר תהיה לפני חג השבועות. כל אחד שואל את עצמו, מה? אין להם כבר איפה להתחבר יותר. איפה? חוקת בלח, אנחנו לא, אף פעם לא מחברים בארץ ישראל. איפה אתה יכול לחבר את זה? לא, אתה לא מחבר כל פרשייה, אתה צריך פרשייה שמחברים אותה כאן בארץ ישראל. אז אין לך, לא במדבר ולא נשא ולא בעלותך, אין לך פרשיות מחוברות. לפעמים בחוץ לארץ מחברים חוקת בלק, אבל זה רק בחוץ לארץ. כאן אתה רוצה להתחבר איתנו, אז מתות מסי, אתה מתחבר איתנו ביחד. עד כאן הדברים של הספר מהרית, דבר נפלא ביותר. כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו, מה יש בפרשת במדבר שכל כך חשוב לקרוא אותה, להצמיד אותה לחג השבועות? משמע שבפרשה הזאת יש איזה דבר מיוחד, יש איזה נושאים מיוחדים, שהנושאים האלה מחברים אותנו אל חג השבועות. ואנחנו בעזרת השם רוצים לדבר על זה קצת, מה הקשר בין פרשת במדבר והחיבור שבין פרשת במדבר לבין חג השבועות. בואו ננסה ללמוד את הדברים עד כמה שניתן בזמן הקצר שלנו, ננסה להתחבר בכמה וכמה נקודות, למצוא את נקודת החיבור שביניהם. במדרש רבה, בפרשת השבוע, שואל המדרש שאלה מאוד יפה. התורה חוזרת על המניין של בני ישראל 4 פעמים בפרשה שלנו. אמנם החומש הזה נקרא חומש הפקודים, על שם המניין של בני ישראל, אבל הפקודים שיש לנו בחומש הזה, לכאורה זה פעמיים, פעם אחת בפרשת השבוע, והפעם השנייה בפרשת פנחס. אז חז"ל אומרים, משה רבינו קיבל אותם במספר והחזיר אותם בחזרה במספר, אז זה פרשת במדבר פותח. פרשת פנחס ממנים הנהגה חדשה, קח את יהושע ותמנה אותו על עם ישראל, אז משה רבינו שוב מונה אותם, קיבלתי את זה במספר, אני מחזיר במספר, מובן. אומר המדרש, 4 פעמים מונה הקדוש ברוך הוא את עם ישראל בפרשה שלנו, 4 פעמים, איפה? פלא מופלא. בהתחלה מצווה הקדוש ברוך הוא למנות את בני ישראל, ומשה רבינו סופר אותם. למטה ראובן, כך וכך, למטה שמעון, כך וכך, וככה הולכים אחד אחרי השני, בסוף יש סיכום כללי. כמה היו עם ישראל? והיו כל הפקודים 600,000, 3,550. גמרו לבנות את בני ישראל, יודעים, 600,000, 3,550. עם ישראל יצא ממצרים, אומרת התורה בפרשת בו, כמה היו יצאו ממצרים? כ-600,000 איש. נו, אז ידעת, 600, עכשיו אתה מדבר אחרי שנה, עם 603,550. מיד אחרי זה מצווה הקדוש ברוך הוא על הדגלים. איך עונים הדגלים? 3 בכל צד של המשכן, והתורה מונה כל צד כמה נמצאים. אומרת התורה, איש על דגלו באותות לבית אחותיו, והחונים קדמה מזרחה, דגל מחנה יהודה, וצבאוב קודם 470 אלף, והחונים עליו מתי שכר, וצבאוב קדו וכולי, כמה הם?
450,000, מטה זבולון ונתיב לזבולון ליה בחילון, וצבאו פקודיו, כמה הם? 750. כל הפקודים למחנה יהודה, 100,000 ו-80,000 ו-6,000 ו-400 לצבאותם ראשונה יסעו. אחרי שמנית אותם, מנית אותם לפני כמה, פרק אחד קודם, מנית אותם, צבא הקודש ברוך, אתה יודע כמה יש לך בראובן, ואתה יודע כמה יש לך בזבולון, ואתה יודע כמה יש לך ביששכר, ואתה יודע כמה יש ביהודה. אז תכתוב שהאחרונים קדמה מזרחה, מי זה? יהודה וזבולון ויששכר. אתה רוצה לדעת כמה הם ענו? דפדף פרק אחד קודם, כתוב לך כמה היה השבט הזה, וכמה היה השבט הזה, וכמה זה, תסכם את כולם, יש לך את המניין. למה התורה שוב פעם צריכה להגיד לנו כל שבט כמה היה וכמה הם שלושתם ביחד? גמרת את שלושתם ביחד, אתה כבר יודע. מסכם את התורה, וכמה הם היו כולם ביחד? אלה פקודי בני ישראל לבית אבותם, כל פקודי המחנות לסביבותם, 600,000 ו-3,000 ו-550. בשביל מה שואל המדרש? עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, מה אתה סופר? אז ידוע לכולם שספירה מלמדת על חשיבות. מלמד על חשיבות, דובר שבמיניון, אומרת הגמרא, אינו בטל. דבר שאתה סופר אותו, הוא מראה על חשיבות. יש ביטוי, היום בסלנג אומרים, אני לא סופר אותו. כזה, לא סופר אותו. משמע, כן סופר אותו, כן חשוב. לא סופר אותו, לא חשוב. אז הסופר אותו נותן חשיבות. אומר המדרש, אז למה הוא חוזר 4 פעמים? סופר את כל שבט ושבט, מסכם את כולם. אחרי זה בדגלים, כל אחד ואחד, ואחרי זה כל 3 ביחד, ואחרי זה כולם ביחד. בשביל מה זה? כל הזמן סופרים. אומר המדרש תשובה מאוד מעניינת. להודיע, כמה היו ישראל חביבים לפניו, שהם צבאותיו, ורוצה למנותם בכל שעה, כי אדם שיש לו סגולה, הוא רוצה למנות אותם כאילו אדם שיש לו מטמון, והוא מונה וחוזר ומונה כמה פעמים כדי שידע חשבונה וישמח בה על כל מניין ומניין. כך היה הקדוש ברוך הוא שמח בזכירת מניין ישראל לומר, כך וכך צבאות יש לי בעולמי שעושים רצוני ומתנחם בהם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני סופר אותם, למה? אני מחבב אותם. דבר שאדם מחבב אותו, הוא סופר אותו כל הזמן. המדרש מכנה כאן את עם ישראל משל למלך, או משל לאדם שיש לו סגולה. המילה סגולה נמצאת בתורה בפרשת יתרו. אומרת התורה, פרשת יתרו, פרק י"ט, פסוק ה', ויתם לי סגולה מכל העמים. אומר שם רש"י, אוצר חביב כמו הוא סגולת מלכים, כלי יקר ואבנים טובות, שהמלכים גונזים אותם, כך תהיו לי סגולה מכל העמים. אומר הרמב"ן, שתהיו בידי סגולה, כדבר נחמד, לא ימסרנו המלך ביד אחר. עם ישראל הוא אוצר חביב אצל הקדוש ברוך הוא. כמו שאדם יש לו אבנים טובות, אז הוא סופר אותם כל הזמן. כמו שאדם יש לו דבר שהוא יקר בעיניו, אז הוא מונה אותו. ככה עם ישראל נחשב כעם סגולה. ידוע לכולם, המשנה במסכת אבות, בפרק ג', אומר רבי עקיבא, חביב אדם שנקרא בצלם. אם ככה חביב אדם שנקרא בצלם, אז כולם חביבים. אז זה לא רק ישראל, כולם חביבים. חביב אדם שנקרא בצלם. אומר הספורנו, נכון חביב אדם שנברא בצלם. מה המיוחדות של עם ישראל? אומר רבנו עובדיה ספורנו. ולכן הוא אומר, וההבדל ביניכם, מהו? אמנם חסידי אומות העולם גם יקרים אצלי. למה? שנאמר, זה מה שכתוב. חביב אדם שנקרא בצלם. אבל אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, ובזה תהיו סגולה, כי תהיו ממלכת כהנים להבין ולהורות לכל המין האנושי, לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד, כי אומרו ואתם כהני השם תיקראו, כי אומרו כי מציון תצא תורה. אומר רבן עובדיה ספורנו, למה אנחנו נחשבים כעם סגולה? מה מיוחד בנו עם חביב אדם שנברא בצלם? אבל רבי עקיבא לא עוצר בזה. אומר רבי עקיבא, החביבים ישראל שנקראו בנים למקום, זה דבר אחד. חיבה יתרה נודעת להם, שניתן להם כלי חמדה. זה שקיבלנו את התורה, זה מראה על החביבות המיוחדת שיש לקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. אם ככה, המניין יש לו תפקיד. מה התפקיד שלו? התפקיד שלו הוא להראות כמה אנחנו חביבים לפני הקדוש ברוך הוא, ויות וחביבים ישראל בזה שהוא מונה אותם, אז החיבה היתרה שבאה כתוצאה מזה, מה החיבה היתרה? שניתן להם כלי חמדה.
אז יוצא שהמעלה הזאת שניתן להם כלי חמדה, זו המעלה המרכזית של האדם. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת. הזוהר הקדוש בפרשת השבוע, מה? מה רבנו, מה? שמה? כן. מתי שחוזרים או מתי שיוצאים? נכון מאוד. כן, אבל זה נכון. אז כשאתה רואה שהקדוש ברוך הוא מונה אותם באותו פרשה פעמיים שלוש, אז הוא רוצה לדעת כמה מינה. זה חביב אצלו. כל דבר שהוא חביב, אף אחד לא סופר גפרורים. אתה יודע כמה יש בקופסת גפרורים? אתה כבר בן 80 ואתה עוד לא יודע כמה יש בקופסת גפרורים. לא, אבל בבית, איך הדלקת? בבית אין לך גפרורים? הדלקת פעם קופסה גפרורים? כמה יש בקופסה? כמה שנים אתה חיית, לא ספרת קופסת גפרורים? לא, לא חביב עליו. לא חביב עליו, אורז. אתה אוהב אורז? חביב עליך? כמה גרעיני אורז יש בשקית? אתה יודע? לא ספרת, למה? זה לא מעניין אותך. המון, כמה המון? תגיד כמה. אז לכן דבר שחביב אצלך, אתה יודע. כמה דולרים יש לך, אתה יודע? אז זה החביב אצלך, זה אתה יודע. לא, יש לך הרבה, רק אתה לא רוצה לגלות. בסדר, אל תדאג, אל תדאג, אף אחד לא יבוא אליך, זה בסדר. זה בסדר, אף אחד לא יבוא אליך. טוב, רבותיי, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא, כתוספת למה שאמרנו עכשיו. וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד. שואל הזוהר, בשביל מה נאמר כאן גם במדבר סיני וגם באוהל מועד? אם במדבר סיני, אז יש לך אוהל מועד. אם לא יש לך אוהל מועד, יש לך מדבר סיני. למה אתה צריך לומר את זה פעמיים? אני אומר את הזוהר בתרגום ללשון הקודש. אומר הזוהר, רצה הקדוש ברוך הוא למנות ולספור את צבאות התורה, כמה הם צבאות ישראל הם של תורה, דיינו הראויים לקבלת התורה, וכן כמה הם צבאות המשכן, דהיינו הראויים להשראת השכינה במשכן. בואו ראה, כל דבר שצריך להתיישב במקומו ולהתקשר בשורשו שלמעלה, כדי שישרה הרוחני על הגשמי, לא מתיישב ולא מתקשר עד שמזכירים אותו בפה ומונים אותו. אף כאן במדבר רצה הקדוש ברוך הוא למנות את צבאות התורה וצבאות המשכן, ואז פקודי המשכן ופקודי התורה היו כאחד ואינם נפרדים זה מזה, כי הכל הוא כעין של מעלה, כי התורה והמשכן אינם נפרדים זה מזה והולכים ביחד. ולכן כתוב וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד. אם כתוב באוהל מועד, למה צריך במדבר סיני? אלא מניין אחד לקבלת התורה ומניין אחד למשכן. מה כתוב כאן בדברי הזוהר? כמדומני שהזוהר מתכוון לשני פעמים שמונים את בני ישראל. המניין הראשון זה המניין של 603,550. זה מניין אחד של בני ישראל. אבל בסוף הפרשה מונים פעם נוספת את שבט לוי. כמה שבט לוי מונה? 22,273. יש כאן שני מניינים בפרשה. חוץ משני המניינים של עם ישראל, אחד של עם ישראל רגיל ואחד בדגלים מסביב למשכן. יש כאן מספר נוסף של שבט לוי. מה זה שבט לוי? שבט לוי המספר שלו מכוון כנגד השראת השכינה. למה? כי חז"ל אומרים שבמעמד הר סיני ירד הקדוש ברוך הוא על הר סיני עם פמליה של 22,000 מלאכי השרת, כולם נושאים דגלים. כמו שכתוב בחז"ל, שעם ישראל ראה את הדגלים, יצאו מכליהם ואמרו, ריבונו של עולם, גם אנחנו רוצים דגלים. שנאמר, נרננה בישועתך ובשם אלוקינו, נדגול, גם אנחנו רוצים דגלים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, ימלא השם כל משאלותיך. נשאלת השאלה, מה זה המניין של 22,000? המניין של 22,000 זה המינימום להתניידות של המרכבה של הקדוש ברוך הוא. כמה היא מתניידת? אומר דוד המלך בתהילים, רכב אלוקים ריבותיים אלפי שינן. רכב אלוקים, המרכבה של הקדוש ברוך הוא, איך מתניידת? רכב אלוקים
ריבותיים, שתי רבבות, אלפי שתי אלפים. אז ההתנגדות של כיסא הכבוד, של המרכבה של הקדוש ברוך הוא, נעשית על ידי 22 אלף. באותו מניין נמצא שבט לוי למטה. שבט לוי למטה, כמה הם? 22,273, זה המניין שלהם. למה? כי השראת השכינה איננה בפחות מ-22, ברובד המקסימלי של השראת השכינה. כי המינימום של השראת השכינה, אומרת המשנה באבות, אפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, שכינה כנגדו. אבל באופן המקסימלי, מינימום 22,000. מאיפה אנחנו לומדים את זה? גמרא במסכת יבמות, דף סמך ג', אומרת הגמרא, נאמר בפסוק בפרשת בעלותך, נקרא אותו בעזרת השם אחרי חג השבועות, ובנוחו יאמר, שובה השם רבבות אלפי ישראל. אומרים חז"ל, אין שכינה שורה בפחות מ-22,000. אומר הזוהר, היה כאן שני מניינים. היה מניין אחד של 603,000, כמו שאומרים חז"ל בפרשת ויצא, שאם היה אחד חסר מ-600,000, התורה לא הייתה ניתנת. התורה צריכה להינתן ל-60 ריבו, זה שורשי נשמות ישראל, זה המינימום. אבל ישנו כאן מניין נוסף של השראת השכינה, אומר הזוהר. כמה מינימום להשראת השכינה? השראת השכינה במשכן 22,000. על פי זה נוכל להבין דבר נפלא ביותר. בעל הטורים, כאן בפרשה, שואל שאלה נפלאה. נאמר כאן בפסוק, בפסוק ג' בפרשה, תפקדו אותם לצוותם, אתה ואהרון. שואל בעל הטורים, אני לא מבין, בפרשת כי תישא, אחרי חטא העגל, מי ספר את בני ישראל? מוישה רבינו, בלי אהרון הכהן. אז מה פתאום כאן נדרש אהרון הכהן גם לספור? אומר בעל הטורים, שם בפרשת כי תישא הוא לא יכל לספור את בני ישראל. למה? אומר רש"י, אומר בעל הטורים, כי הוא עשה את העגל. היות הוא עשה את העגל, לא נתנו לו לספור את מניין הנותרים אחרי שהם מתו במגפה. אז לא, לא נתנו להם לספור. אבל כאן ספרו אותם פעמיים. למה ספרו אותם? מי פעם? משה ביחד עם אהרון. למה? אומר הספר שביב אור, דבר נפלא ביותר. מנו אותם עכשיו שניים, כי היו כאן שני ספירות. היה כאן ספירה אחת של אלה שרואים לקבל את התורה, וזו הספירה שמשה רבינו עשה. למה משה רבינו? כי הוא נותן התורה, ואם הוא נותן התורה זו ספירה שלו. הייתה כאן ספירה נוספת של אהרון הכהן. למה של אהרון? כי הוא ספר את בני לוי, השראת השכינה. מי העבודה במשכן של מי הייתה? של אהרון הכהן. לכן הספירה הזאת של השראת השכינה הייתה אצלו. לכן החלוקה כאן בפרשה, תפקדו אותם לצוותם, אתה ואהרון. היו כאן שני ספירות, כמו שאומר לנו הזוהר. יש ספירה אחת שהיא הספירה לנתינת התורה, זה 600,000, ויש ספירה נוספת לשרת השכינה. אז פותחת הפרשה, וידבר השם, במה? אל משה, במדבר סיני, באוהל מועד. יש ספירה של מדבר סיני, קבולה סטוירו, זה 603,550. יש ספירה נוספת של אוהל מועד, מי נמצא באוהל מועד? שם נמצאים הלווים, זה הספירה שהיה בראשות אהרון הכהן. עד כאן מצאנו את סדר החלוקה בצורה הזאת, שמבארת לנו באופן נפלא את שני החלוקות של המניין של בני ישראל והמניין של שבט לוי. הייתי רוצה לעמוד על עוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא. את הרעיון הזה מצאתי לראשונה בספר אוזניים לתורה, אחרי זה ראיתי שזה רבינו בחיי מפורש בפרשת השבוע. שואל הספר אוזניים לתורה, למה נסמכה פרשת במדבר לפרשת בחוקותיי? הרי בכל מקום מחפשים למה נסמכה, חז"ל דורשים סמוכים. כותב הספר אוזניים לתורה יסוד נפלא. חז"ל בפרשת השבוע מביאים שלאחר שראו אומות העולם שעם ישראל זכה לקבלת התורה וראו שהקדוש ברוך הוא הציב אותם מסביב למשכן ובתוך ההלוכות הציב אותם סביב המשכן שלושה מכל כיוון, כל שבטי קה, נתקנאו בהם אומות העולם ושאלו שאלה, ריבונו של עולם, למה אתה משרה עליהם שכינה ולמה אתה נתת להם את התורה? במדרש שמעוני בפרשת השבוע אומרים חז"ל, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני נותן את התורה רק למיוחסים, שנאמר תולדותם למשפחותם לבית אבותם. מי שיכול להביא כתב ייחוס, לא אני אתן את התורה. נו, אין להם כתב ייחוס, כמו שרש"י כותב בפרשת נויר, כסלוחים, פסלוחים, יצאו מהם פלישתים, אומר רש"י, כולם שם ממזרים, אי אפשר בכלל לדעת מי הם בכלל. לכן אי אפשר לתת להם, יש לכם סדר ייחוסין, אתם יכולים להביא דוקומנט, מי האבא, מי הסבא, אתן לכם את התורה. הפלא הגדול, שהקדוש ברוך הוא ענה את התשובה הזאת, שאלו מה פתאום אתה משרה שכינתך עליהם, תגיד להם,
שאלתי אתכם, אתם רוצים לקבל את התורה? שאלתם מה כתוב, אמרתם לא רוצים, מה אתם שואלים שאלות? אבל זה מה שהקדוש ברוך הוא ענה. שואל הספר אוזניים לתורה, אמרו לו אומות העולם, ריבונו של עולם, מה יהיה אם עם ישראל יחטא ואנחנו נטיב את דרכנו? יהיה מצב הפוך, אנחנו יהיה לנו ספר יוחסין ועם ישראל יחטא. שמה תשרה את שכינתך עלינו? את תבוא אלינו, תעזוב אותם, תבוא אלינו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, כבר איחרתם את המועד. למה? שכבר כתבתי בתורה, לא יבקר בין טוב לרע ולא ימירנו. אני לא מחליף לא את זה ולא את זה, בחרתי בהם, אני לא מחליף אותם. כמו שאומרת הגמרא במסכת גיטין, הקדוש ברוך הוא נשבע שאינו מעביר אותנו באומה אחרת. בא רבינו בחיי ואומר על זה מדרש מפורש. אומר רבינו בחיי, ולמה שמח את הפרשה הזאת לפרשה הקודמת? לפי שנאמר בשיר השירים, דודי לי ואני לא, אני קדוש ואתם קדושים, אל תמירוני, כשם שאני לא ממיר אתכם, כך אתם לא תחליפו את זה. אומר הספר רבי אברהם ברודה בספר שלו, זה מה שנעמד בפסוק, לא ימיר אותו רע בטוב או טוב ברע, שלא ימירו ישראל את הטוב שהוא הקדוש ברוך הוא, ברע שזה עבודה זרה. וזה לעומת זה עשה אלוקים, אם הקדוש ברוך הוא לא ימיר אותנו באומה אחרת, אנחנו מתחייבים לו לעומת זה שגם אנחנו לא נמיר אותו. לכן פרשת תמורה נשמחה לפרשת במדבר לומר לך שיש לנו הבטחה שהקדוש ברוך הוא לא יחליף אותנו באומה אחרת. אם ככה מצאנו סיבה נוספת, מה הסמיכות הזאת של פרשת במדבר למעמד הר סיני, שמה שזכינו להשראת השכינה בזכות הייחוד שלנו למשפחותם לבית אבותם. הייתי רוצה ברשותכם להיכנס לנושא נוסף בעניין הסמיכות של הפרשה הזו, למה היא צריכה להיות סמוכה לחג השבועות. בסוף הפרשה עוסקת התורה במניין של שבט לוי, כמה הם היו? 22,273. מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו למנות את בני ישראל, כמה הם היו במניין? אומרים חז"ל 603,550. ולאחר כן מצווה למנות את שבט לוי, והמניין של שבט לוי מתחיל בשלושת המשפחות של שבט לוי. והיו אלה בני לוי בשמותם, גרשון וקהת ומררי. שלוש משפחות יש של שבט לוי, ומשה רבינו מתחיל למנות אותם, מונה אותם מבין חודש ומעלה, ומגיע לסיכום הכולל של 22,273, זה הסיכום הכולל של כל שבט לוי. בא מיד הקדוש ברוך הוא ומצווה על משה רבינו למנות את שבט לוי ושלושת המשפחות שלהם על נשיאת המשכן. מי נושא את המשכן? אומרת התורה, כהת לוקחים את הארון ולוקחים את המזבחות ולוקחים את לחם הפנים, הם לוקחים את כל הדברים הכי קדושים שישנם, השולחן, המזבחות, המנורה, ועליהם נמצא הארון ובו לוחות הברית. אחרי זה באים משפחת גרשון, בשבוע הבא נקרא אליהם. מה נוקחים משפחת גרשון? משפחת גרשון נושאים את היריות, זה התפקיד של משפחת גרשון. משפחת מררי לוקחים את מה? הם לוקחים את הדפנות של המשכן, את הקירות ואת הקרשים ואת הבריחים ואת העמודים ואת האדנים, את היתדות, זה התפקיד של משפחת מררי. כל כלי הקודש משפחת קהת, הכיסוי, יש לך כמה כיסויים, זה משפחת גרשון, הדפנות זה לוקחים משפחת מררי. עד כאן דברי התורה בקצרה. באים רבותינו במדרש ושואלים שאלה, למה נתן הקדוש ברוך הוא להכניס את קהת ראשון לפני גרשון? הרי גרשון הוא הבכור, למה לא מונים ראשונה את קהת, את גרשון? הולכת התורה ושמה ראשונה במניין של התפקידים למשכן את משפחת קהת. שאלת המדרש בשתי מקומות, האחד בפרשת השבוע שלנו והשני תמצאו אותו בפרשת שבוע הבא. אומר המדרש פרשת ד', מכל בני לוי לא היו חשובים כבני קהת. מה החשיבות שלהם? אז המדרש בהמשך אומר שמהם יצאו משה ואהרון, יצאו מהם, ויוד ומשה אהרון יצאו מהם, היו ממשפחת קהת, אז זה החשיבות שלהם. ולפי שחשובים היו, הייתה עבודת הקודש עליהם, לכך נמנו תחילה.
היות ועבודת הקודש היה להם, היו חשובים, גם יצא מהם משה ואהרון, אז לכן מינו תחילה. שכן אתה מוצא, אומר המדרש, כשמנעם מבין חודש ומעלה, כשספרו אותם, ספרו קודם כל את גרשון, ואחרי זה את קעת ואחרי זה את מררי. אבל כאן, שמנען למנותם על כלי המקדש, לפי חשיבות עבודתם מנעם. כהת לפי שהיה ממונה על אהרון ועל קודש הקודשים, זכה למנות תחילה. אחריו גרשון, שהיה הבחור, היה ממונה על העיריות ועל אוהל מועד. ואחריו מררי, שהיה ממונה על הקרשים ועל הבריחים ועל העמודים ועל הדנים ועל היתדות. רבותיי, פרשת השבוע נגמרת עם משפחת כהת. בשבוע הבא עוסקת התורה בנשוא את ראש בני גרשון גם הם. גם אותם צריך לתת לה את התפקידים מבין 30 עד 50 שנה. רבותיי, למה לא מתחילים את כל השלושה ביחד? למה חתכו את הפרשה באמצע? חתכו את הפרשה כהת בפני עצמו וגרשון ומררי בפרשת שבוע הבא. השאלה היא הרבה יותר קשה, כי הרי מסיימים את הפרשה בדבר רע. ולא יבואו לראות כבלה את הקודש ומתו. מסיימים את הפרשה במוות, למה לא לסיים בדבר טוב? באים, חתכו את הפרשה לשניים, שמו את כהת בצד אחד, פרשת במדבר, הסמוכה לחג השבועות, ואחרי חג השבועות מונים את פרשת גרשון ומררי. השנה זה לא יוצא, כי השנה פרשת נשוא מקדימה את חג השבועות. אבל תמיד מסמיכים את פרשת במדבר לחג השבועות, אם ככה יוצא שכהת הוא הסמוך לחג השבועות. מה מונח כאן? רבותיי, שאלה נוספת שהתעוררתי אליה בסייעתא דשמיא, שאלה מאוד פשוטה. מה יותר חשוב, יריות או קרשים? אם אתה אומר שעל פי החשיבות שלהם נמנו, וכהת נמנה ראשון, למה? כי כהת לקח את הארון ואת המנורה ואת המזבחות ואת כל כלי הקודש, שמת אותו ראשון, מי הבא אחריו? גרשון. מה גרשון לוקח? את היריות. מררי הוא השלישי, מה הוא לוקח? קרשים. מה יותר חשוב? קרשים, אדנים, יתדות או יריות? מה מה? לכאורה, לפי המחשבה שלי, אני הייתי אומר שקרשים יותר חשוב. למה? כי אם אין קרשים, אין יריות. מה תשים? אתה יכול לשים יריות אם אין לך קרשים? אחרי שיש לך קרשים, אתה יכול לשים יריות. אז ההיגיון הפשוט היה אומר שצריך לתת לבני גרשון לקחת הקרשים ואת היריות לקחת לבני מררי. ככה ההיגיון הפשוט, אבל אתה רואה שלא ככה. אם ככה, לכאורה, היינו צריכים למנות קודם כל את מררי ואחרי זה את גרשון. אומר הספר אוזניים לתורה, אתה לומד מסוכה שזה לא ככה. בסוכה הוא אומר, מה יותר חשוב? הדפנות של הסוכה או הסכך מלמעלה? אומרים לנו חז"ל, הדפנות יכולות להיות גם מדבר המקבל טומאה. הסכך מלמעלה לא יכול להיות מדבר המקבל טומאה. ללמד אותך שהסכך הכיסוי הוא יותר חשוב, כך אומר הספר אוזניים לתורה. בפרשת שבוע הבא, פרשת נשוא, אומרים חז"ל במדרש, פרשה ו', אמר שלמה המלך, יקריי מפנינים. על מה נאמר יקריי מפנינים? מדבר בכהת וגרשון. אף על פי שגרשון הוא הבכור, ומצינו בכל מקום שנותנים כבוד לבכור, כאן הקדימו את כהת לפני גרשון. למה? לפי שהיה כהת, טוען הארון ששם התורה, הקדימו הכתוב לגרשון. בגלל שהוא לקח את הארון, שמו אותו ראשון. שבתחילה אמר נשוא את ראש בני כהת, ואחר כך הוא אומר נשוא את ראש בני גרשון. הווי יקריי מפנינים. מה יקריי מפנינים? יקרה התורה יותר מן הבכורה. למה? כי בכור נקרא פנינים. למה בכור נקרא פנינים? שכן מצינו. איפה מצינו? במגילת רות. נאמר במגילת רות, נאמר בפסוק, וזאת לפנים בישראל. מה זה זאת לפנים? לפנים הכוונה ללפני. מי נולד לפני? גרשון נולד לפני. אז אף על פי שהוא נולד לפני, אבל יקריי מפנינים. זה שלוקח את הארון יותר חשוב ממי שנולד לפני. אז יקריי מפנינים, מאיפה אתה מוכיח את זה? מזה שהקדוש ברוך הוא שם את כהת לפני גרשון, ללמדך כמה חשוב התורה, בחור בחור, אבל התורה יותר חשובה. ולכן ללמד אותנו בערך מה שעשה יעקב אבינו.
ידעתי, בני ידעתי. אני יודע שמנשה הבכור, אבל אפרים יהיה יותר גדול ממנו. אם ככה, מי יוצא מאפרים? יוצא יהושע בן נון. יהושע בן נון הוא מנחיל התורה לעם ישראל. מוישה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע. אז הוא שם את אפרים לפני מנשה. אז למד את האף על פי שמנשה הוא הבכור, אבל ממנו יצא מנחיל התורה לעם ישראל. אז זה החשיבות שלו. יקרי מפנינים, יקרה התורה יותר ממי שנכנס לפני ולפנים. עד כאן דברי המדרש. רבותיי, בא כלי יקר ושואל שאלה עצומה. רבותיי, שאלה נפלאה ביותר. שואל הכלי יקר, בשביל מה אתה צריך את הכל? תן לגרשון לקחת את הארון ובחור ותפתור את כל הבעיה. אתה שם את כהת קודם ואתה שואל למה כהת קודם, ואתה אומר כיוון שהוא לקח את הארון. תן לגרשון לקחת את הארון ותכתוב אותו כסדרו. תכתוב את גרשון כעת ומררי לפי הסדר. שאלה מאוד יפה של הכלי יקר. אומר הכלי יקר תשובה, אני אומר אותו בעל פה. אומר הכלי יקר, דבר זה בא ללמד אותנו שאם התורה הייתה ניתנת לבחור, מהו הבחור? מי זה הבחור? גרשון. אנשים היו אומרים שמה שהתורה ניתנה לו זה בגלל שהוא בחור, והקדוש ברוך הוא רצה לייקר את לומדי התורה ומנחילי התורה, לכן הוא נתן את זה לבני קהת. מה מטרת נתינת התורה לבני קהת בדווקא? מה נתינה? ללמד אותך שנותני התורה, נושאי התורה, כבוד חכמים ינחלו, הם עדיפים על הבכורה. אז אם היית נותן לו לשאת, למי? היית נותן לגרשון לשאת? היית אומר, מה פתאום הוא לוקח את הארון? לא היית לומד מזה שנתינת הארון ניתנה לו, למה? משום שהוא נותן התורה, אלא נותנים לו את זה כי הוא בחור. והקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו שאין כבוד יותר גדול מאשר לומדי התורה. אז מה הוא עשה? נתן את התורה לא אל הבחור. למי הוא נתן אותה? לקהת שהם לא בחורות. ללמדך שהקדוש ברוך הוא מייקר את לומדי התורה. זה הייתה כוונתו. אומר הכלי יקר, ומכאן יש לנו אבן יסוד. המשנה באבות אומרת שלושה כתרים הם. יש לך כתר כהונה, ויש לך כתר מלכות, ויש לך כתר תורה. אומר הספר כלי יקר דבר נפלא. יקריי מפנינים נאמר לא רק על יקריי מהבחור שנקרא וזאת לפנים מישראל. יקריי מפנינים נאמר גם על הכהן הגדול, ונאמר גם על דוד המלך, גם על שבט המלוכה. על הכל נאמר יקריי מפנינים. אומר הכלי יקר, יקריי מפנינים התורה יותר יקרה מכתר כהונה. למה? כי הגמרא בסוטה דף ד' אומרת, הגמרא במסכת אוריות י' ג' אומרת, שתלמיד חכם, אומרים חז"ל, יקריי מפנינים, תלמיד חכם, אומרים חז"ל, יותר יקר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. רבותיי, כהן גדול פעם אחת בשנה נכנס לפני ולפנים, קודש הקודשים. פנינים לפני ולפנים דורשים חז"ל. מי יותר חשוב ממנו? אומרים חז"ל, אתה יודע מי חשוב ממנו? יקרה, יקרת התורה יותר ממנו. אז אם יש לך שתי אופציות, לתת פתקה שיזכירו אותך בתפילה, למי תיתן אותם? יש לך ערב יום כיפור אפשרות לתת את זה למי? לתת את זה לכהן הגדול שנכנס לפני ולפנים. יש לך אפשרות לתת פתק, ויש לך אפשרות לתת פתק לרבי יוחנן בן זכאי. רבי יוחנן בן זכאי נשיא ישראל, ותעשה טובה, תתפלל עליי ביום כיפור. למי אתה נותן? אומרים חז"ל, יקריי מפנינים. תן לזה שעוסק בתורה יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. עיני כל ישראל נשואות אל הכהן הגדול. כולם מסתכלים איך יצא בשם שלום. יום טוב היה עושה כהן גדול כשהיה יוצא בשלום. למי לתת את הפתק? אומרים חז"ל, יקריי מפנינים. התלמיד חכם יותר חשוב מכהן גדול. אומר הכלי יקר, תלמיד חכם גם יותר חשוב ממלך. מה זה המלך? גם למלך יש פנינים. בכתר שלו, הכתר שלו מכוסה עם פנינים. יקריי מפנינים, כתר תורה יותר גדול מכתר של מלך. אומר הכלי יקר, כהונה שייכת רק למשפחת הכהונה, רק למשפחת אהרון הכהן. מלכות שייכת רק לשבט יהודה, לדוד המלך. יקריי מפנינים, כתר תורה יותר חשוב מן הכהונה ומן המלכות ומן הבכורה. יש לך בכור? הבכור הוא לפניך, אומרת התורה, כהת לפני גרשון. למה? יקריי מפנינים, וזאת לפנים מישראל, ללמד אותך את החשיבות של מה? את החשיבות הנפלאה של לומדי התורה.
אם ככה בסייעתא דשמיא, למדנו מה זה יקריי מפנימים. אני רוצה להביא לכם מרגלית נפלאה ביותר, ממש דבר שהתרגשתי לראות אותו השבוע. הראו לי את זה. לא הגעתי את זה לבד, מישהו הראה לי את זה ממש, אני חייב לו הכרה טובה. המשנה במסכת תמיד, עוסקת המשנה שם בעבודת התמיד של שחר. בפרק ד' מופיע הסדר של העבודה שעושים עם קורבן התמיד. זה מתחיל בפרק שלישי שם, אומר להם הממונה על הבוקר, בואו ואפיסו, מי שוחט ומי זורק ומי מדשן את המזבח הפנימי, מי מדשן את המנורה, מי מעלה איברים לכבש, הראש והרגל. העבודה הזאת מתחלקת על 13 כהנים. כל אחד יש את העבודה שלו. עושים גורלות, עושים פייס, וכל אחד זוכה בעבודה שלו. גמרו, שחטו, עשו את כל העבודה, מעלים את האיברים על גבי המזבח, מולכים אותה, שמים את הקורבן על גבי המזבח, מסיים את המשנה ואומרת, ירדו ובאו ללשכת הגזית לקרוא קריאת שמה. שמו את הקורבן התמיד על המזבח והולכים לקרוא קריאת שמה. רבותיי, המשנה הבאה, אמר לממונה, ברכו ברכה אחת. איזה ברכה? כאן נכנסים, העבורה בו, הם אומרים. אחרי זה הם צריכים לקרוא עשרת הדיברות, שמה, והיה עם שמוע וויומר. אחרי זה הם צריכים לברך שלוש ברכות. אמס ויציב, ומסיימים בגאל ישראל, אבוידו, רצה השם אלוקינו, ברוך אתה השם, המקבל עבודת עמך ישראל ברחמים, או הברכה שאומרים בימים, ברגלים, ברוך אתה השם, שאותך לבדך בעירה נעבוד, כך מסיים השץ בנוסח ספרד, וברכת כהנים. רבותיי, מדובר על קריאת שמע. צריכים לקרוא קריאת שמע. יש מקום יותר טוב לקרוא קריאת שמע מאשר על המזבח? כמה זמן לוקח לקרוא קריאת שמע? כמה? שלוש דקות. כמה זמן לוקח? שלוש דקות. אלה שמדקדקים באותיותיה, חמש דקות. חמש דקות. יש מקום יותר טוב מאשר להיות שם על הכבש? נמצאים על הכבש, האש שורפת את קורבן התמיד. קורבן התמיד של שחר וכנגד בן ארבעים, כנגד קבול הסטוירה. תגיד שם, תעשה שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ברור שם כבוד, באהבת את השם אלוקיך. תקיים את כל המצווה בהידור, תמשיך בעבודה. לא! עוזבים את העזרה, לאיפה הולכים להגיד קרישמה? לאיפה הולכים? אומרת המשנה, הולכים ללישקה סגוזיס. יורדים מהמזבח, עושים סיבוב, יוצאים החוצה ללישקה סגוזיס. מה קרה? אי אפשר להגיד את זה שם? השאלה הזאת, שאלת הבאר שבע, הוא שואל את השאלה הזאת. הבאר שבע מביא תשובה משלו, אבל היחין במשנה, במסכת תמיד, אומר היחין. אומר, אני לא מבין למה צריכים לרדת למטה ולא לקרוא קריאת שמע בעזרה. כותב היחין, דובור ניפלו, לאחר שסיימו את העבודה ושמו את קורבן התמיד, אמרה המשנה שילכו ללישקה סגוזיס. למה? מפני ששם היו עוסקים בתורה. מאיפה היה יוצא תורה לעם ישראל? מאיפה יצא תורה? לשכת הגזית. כיוון שגמרו את העבודה, ילכו ללישקה סגוזיס, ששם בטוח תפי שתקובל תפילוסום. איפה המקום שתקובל התפילה יותר? היו שואלים כל אחד מאיתנו איפה? על המזבח, תגיד קריאת שמע, שם הקורבנות, יש מקום, משם נברא אדם. אומרים חז"ל, המקום הזה ממנו אדם נברא. תעמוד שם, תגיד קרישמי, אומרת המשנה, לא, לא, לא. גמרת, שמת את קורבן התמיד, תצא החוצה, תעבור ללישקה סגוזית, שם תגיד קרישמי. למה? אומר היחין ובויז. שם קבל התפילה ברצון, שהתפללו קודם שיקטירו ויקריבו הקורבנות, דבמקום רינה שמת את תפילה, ואויב השם שערי ציון מכל מישכנו יסיינקב. אוהב השם שערי ציון, איפה? במקום שם כי ציון תצא תורה. שם המקום הזה מקובל יותר מהמזבח, תקרא קרישמה. היו שואלים כל אחד מאיתנו, תגיד, מה יותר טוב להגיד קרישמה איפה? על המזבח, ליד הקורבנות, שמע ישראל, איזה אווירה, פנן. משהו אתה נמצא מול הקורבנות, לא, לא, אדוני, תרד מהמזבח, לך חוצה ללישקה סגוזית, שם תתפלל. למה? כי מציון תצא תורה. רבותיי, אם אלה הדברים, הייתי רוצה לעמוד ברשותכם על עוד נקודה אחת נפלאה ביותר.
השח על התורה, סיפטה כהן, עומד על נקודה נפלאה ביותר. הנקודה שהשח עומד עליה, היא על אות אחת, אות אחת ממש, אות אחת שנמצאת מיותרת, או פחות, בין כהד גרשון ומררי. שואל השח, אצל כהד כתוב כל בא לצבא, אצל גרשון ומררי כתוב כל הבא לצבא. שואל השח על התורה, מה, בא, הבא, מה אכפת לך, בא, בא, מה זה? הוא אומר דבר נפלא ביותר, פשוט פלא מופלא. אני קצת רוצה להרחיב בדברים שלו ולחבר את זה לחג השבועות הבא עלינו לטובה. כותב השח על התורה, נאמר את זה בשפה שלנו, אתם יודעים כמה שוקל הארון? כמה הארון שקל? כמה? כמה טונות? אני לא יודע חשבון מדויק, צריך לעשות חשבון. מה, מה? כמה? זה שקל טונות רבים, לא יודע להגיד לכם אם... 9 טון, יש לכם שם כפורת, יש לכם הזה זה קרובים, הכל מקשה זהב, 2.5 אורכו, 2.5 רוחבו, זהב, הכל מקשה זהב, טונות על גבי טונות. הקדוש ברוך הוא אומר, אלעזר, אתה ממונה על שבט קהת. אתה ממונה. הכל על פי פקודת אלעזר. אומר הספר שח על התורה, צריכים אלעזר כדי להקים את הדברים האלה. צריכים המון עזר שמיים להקים את הכלים. אומר השח דבר יפה, תגיד, אלעזר בא ואומר אלעזר, רבותיי, 4 קהתים אליי, יעקב בו, שלמה בו, דוד בו, חזקל בו, לוקח 4 קהתים, אומר בבקשה, צריכים לקחת את הארון. כמה שוקל הארון? 5 טון, 10 טון. למה? יש הוכחה. יש חשבון. אתה רוצה, אני אחשבן לך את זה במדויק, אבל אין לי פה את הספרים לחשבן את זה. זה ודאי שקל מעל 5 טון. ודאי, אין ספק. יש חשבון מדויק כמה היה שקל, עשו חשבון, חזל עשו חשבון מדויק ממש. אני יכול לבדוק את זה בלי נדר, בשבוע הבא אני אביא לך את החשבון המדויק כמה זה. לא יודע, 3 טון. בסדר? 3,000 קילו. מי לוקח את זה? כמה אנשים? 4. שואל השח, תגיד, זה... אפשר להרים דבר כזה? לא ריאלי. לא ריאלי. אז מה, איך הרימו? הארון עושה את נוסף. פירוש הדבר, הם באו להרים, להתרומם. הם לא צריכים להרים, לא שהוא יתרומם. הארון הרים אותם, כי שניים הולכים ברוורס הרי. אסור להם להיות עם אחוריהם כלפי הארון, הולכים רוורס. אז נושאים את הארון, נושאים את הארון, כמה? 4 טון הצעת פשרה. שבוע הבא זה יהיה הרבה יותר חזק, בלי נדר. 4 טון. זאת אומרת בחלוקה הזאת כמה זה? 1,000 קילו לאחד. רבותיי, בוא ניקח משל מהעולם שלנו. משל, בוא, ההבדל בין הקודש ובין החול. עומד כאן אוטובוס ליד דובק. כמה שוקל האוטובוס? 4 טון. ניקח חשבון. דוד בוא רגע, שלמה, יעקב בוא רגע, כל אחד תופס גלגל, בוא נרים אותו על המסעית פה. הגיע גרר, הוא לא מסיר, בוא נרים את האוטובוס, נשים אותו על הגרר. מה תגידו? רפואה שלמה אדון אברהם, תהיה בריא שלך רפואה שלמה לכל המשפחה. מה? אפשר להרים את זה? מי יכול להרים את זה? אתה יכול להרים את זה? חסר סיכוי בכלל. מה אתה מדבר? לא יכול? אומר השח על התורה, קוראים ל4, הם הרי לא ידעו שהארון נושא את נוסף, לא ידעו. שקרא להם אלעזר, אמר, 4 יבואו לסחוב בבקשה את הארון, אמרת שמות נושאים את הארון. 2 הולכים רוורס, אז לא רק שאתה לא יכול להרים, אתה גם צריך להרים, לקחת אותו ברוורס ללכת. אתה יכול לקחת 4, הארבע הראשונים שצריכים לבוא, מה הם יכולים להגיד? אלעזר, אני רק רוצה להגיד לך, יש לי בעיות עם הגב, אני לא יכול. אני לא יכול, אני יש לי, איך קוראים לזה? דיסק. אחד שאל אם יש לי דיסק, אמרת לו בחוד שדרה יש דיסק, בקיצור. יש לי דיסק, לא יכול לזוז. אז אני אומר, אלעזר, שבועיים האחרונים יש לי לחץ בקילה.
מי יכול לסחוב? מישהו יכול לסחוב? כל אחד היה בורח, חושף את העניין מיד. מי יכול לשאת את זה? טונות! הרי הם ידעו כמה זה שוקל. מי יכול לשאת? אומרים לו, תשמע אדוני, תחפש לך אחד, נראה עם פרסומת של רב בריח כזה, שעושה אימונים כל היום עם בולבקר, תחפש אותו, בוא נראה, אם הוא מצליח, אני אנצח אחריו. מה פתאום? אני יכול להרים את זה? אין סיכוי! עזוב! באופן עקרוני, היו צריכים להישמת אחד אחד, אני לא מדבר על זה, שמי שנושא את הארון היה לו להסיר את הדעת שלו, אפילו רגע היה אסור לו להסיח דעת. מי שהסיח את דעתו מהארון, מה היה קורה? היה מחלה את נוסף, היה הורג אותם. אז צריכים להיות כל הזמן דבוקים, ואתה נושא כל הזמן חצי טונה על הגב. מה זה דיסק הולך לך על המקום? לא דיסק, כל הערימה של הדיסקונקי הולך. מי יכול לקחת את זה? מישהו יכול לשאת את זה? אומר השחל לתורה, אמרו להם לשאת, אף אחד לא שאל שאלות. איך, כן, מתי, למה, מרים, לא מרים, מה עשו? כל בעל הצבא רצו מיד, אמרו, נלך. אצל קהת וגרשון, שם היה עגלות. שמו את זה על העגלות, גם לא הדבר פשוט, אבל מסמים על העגלות, אחרי זה נושאים את זה, השברים. אבל כאן מה עושים? לוקחים בידיים. אף אחד לא שם על העגלות, אסור לשים את זה על העגלות. אם ככה יוצא, צריכים לשאת אותם. אף אחד לא ברח מזה, כולם רצו לעשות את זה. אומר השח, מה נאמר? כל בעל הצבא, שבאו בחיבה ובמהרה. למה עשו בחיבה ומהרה? יקחו את זה, לא יקחו, כן יכולים, לא יכולים, רצו בשמחה לעשות את זה. לכן נאמר כל בעל הצבא, עד כאן הדברים של השח. אבותה, אני רוצה לקחת את הדברים של השח, ובעזרת השם, ללכת איתם לכיוון אחר. רבותיי, למדנו מהפרשה הזאת. קשה מאוד לשאת את התורה. קשה לשאת את התורה לא רק במובן של נשיאת הארון. התורה זה עמל קשה מאוד. בתורה צריכים לעמוד וזו עבודה קשה, קשה מאוד מאוד. אבל חז"ל מלמדים אותנו. אתה צריך לשאת את העניין. ברגע שתעשה את העניין, ברגע שתיקח על עצמך עול תורה, הארון נושא את נוסיו. מלמדים אותנו רבותינו שאחד שנכנס לזה ואומר אני לוקח את זה, יהיה מה שיהיה, הוא מקבל סייעתא דשמיא מיוחדת שהארון נושא את נוסיו. זה מה שכתוב כאן. אני רוצה להוכיח את זה בסייעתא דשמיא בשניים שלושה מדרשים. ידוע לכולם מדרש שמופיע בתחילת ספר קהלת. רבי חנינא בן דוסא ראה שכל החברים שלו מעלים לירושלים כל מיני מתנות לבית המקדש, מעלים דברים טובים לבית המקדש, הוא רואה שהוא לא מקבל את זה, הוא לא זכה, אין לו כסף כידוע לכולם, לא זה הזמן להיכנס לכל העניין הזה, אבל כולנו מכירים שרב חנינא בן דוסא לא היה לו מה לאכול. רבי חנינא בן דוסא, אומרים חז"ל, ניזון בכף חרובים מערב שבת לערב שבת, אין לו מה לאכול. רבי חנינא בן דוסא, אומר המדרש בתחילת ספר קהלת, אומר המדרש, חזית איש מהיר במלאכתו לפני מלאכים התייצב, מעשה ברבי חנינא בן דוסא שראה בני עירו מעלים נדרים ונדבות לירושלים, אמר הכל מעלים לירושלים נדרים ונדבות ואני אינני מעלה דבר, אין לו מה לעלות נבך, אין לו מה, אין לו מה לאכול, חרובים, הוא נידון בכף חרובים מערב שבת לערב שבת, ומה הוא אכל בשבת עצמו? הוא ניזון מערב שבת, גם חרובים. מנה ראשונה חרובים בטעם חריימה, המרק היה חרובים, והמנה העיקרית היה חרובים עם קציצות חרובים. זה משהו אחר. מאיפה הלכת? פעם השכנות אמרו שיש אשן בבית שלו, כך כתוב בגמרא, מסכת תענית. אמרו יש אשן, אמרו סתם עושה מעלה אשן, אין לה לחם בבית. ראו לצחוק עליה, נכנסו השכנות לבית, אמרו לה, גברת בן דוסא, האכלות נשרפות, זאת אומרת, באמת הלכתי עכשיו להביא את הכלי כדי למשוך את האכלות החוצה. פתחו את התנור, במפורט הסוף היה שם דילונגי, תנור טוב, היה תנור, פתחו אותו, הכל היה מלא בלחמניות. השכנות הסתכלו, לחמניות? לחמניות? תראו כמה לחמניות, כל התנור מלא לחמניות. נעשה לה נס, לחמניות נעשה לה, במפורט יוסף, לחמניות, מה זה? לחמניות של נס. שם אכלו חרובים, זה הכל מה שאכלו שם. כסף, שקל, לקחת תרומה, אין לו. יצא למדברה של עירו, יצא מחוץ לעיר שלו למדבר, אמר, ריבונו של עולם, אני רוצה להביא לך מתנה.
נו, מה יש מתנה? מצא שם אבן יפה. אבן יפה גדולה, שטף אותה, לקח מברשת, שטף אותה, אומר, הרי עליי להביא את זה לירושלים. הוא רוצה להביא לבית המקדש מתנה, אבן. ביקש לזכור פועלים. נו, מי יסחוב לו את האבן הזאת? צריך מנופי אבי כדי לסחוף את זה. נו, מי יסחוב את זה? באו לו חמישה בני אדם, פתאום הוא רואה קבוצה, חמישה אנשים עם תרמילים. אומר, חבר'ה, אתם מוכנים לעלות את זה לירושלים? אמרו לו, כן, תן לנו חמישה סלעים, מעלים אותו לירושלים. חמישה, כנראה שהאבן הזאת לא שקלה כמה טונות, אבל חמישה חבר'ה, אם אנחנו יכולים, כל אחד סלע, חמישה סלעים עולים. אמר להם, רבותיי, אם היה לי חמישה סלעים, הייתי עולה לירושלים, קונה שני כבשים, וגם פר אחד, ועוד 12 יונים. אין לי גרוש, מה יש לי? סלע אין לי לתת לכם, אין לי. אמר, ריבונו של עולם, אני רוצה לעלות, אין לי. זימן לו הקדוש ברוך הוא חמישה מלאכים בדמות בני אדם. מגיעים חמישה מלאכים בדמות בני אדם. אמר להם, אתם מעלים לי אבן זו? אתם מוכנים לעלות לי את האבן ירושלים? אמרו לו, אין שום בעיה. אמרו לו, תן לנו חמישה סלעים ואנו מעלים אבנך לירושלים. אבל בדבד שתיתן ידך עמנו. נתן ידו ואצבעו עמהם ונמצאו עומדים בירושלים. הוא רוצה לשלם להם כמה פרוטות שהם ביקשו ולא מצען. נכנס ללשכת הגזית ושאלם, איפה הם? אמרו לו, דומה שמלאכי השרת העלו אבנך לירושלים. וקראו עליו את המקרא הזה, חזית האיש מהיר במלאכתו לפני מלאכים, מלאכים התייצב, אל תקרי מלאכים אלא מלאכים. רבותיי, מה הם רוצים ממנו? אם הם יודעים לעלות את זה לבד לירושלים, בשביל מה הם צריכים את היד שלו? הם לא יכולים להסתדר בלי היד שלו? מה צריכים את היד? אומרים, אדוני, אתה רוצה לעשות פעולה, אי אפשר להזיז את האבן הזאת. דבר אחד אתה כן יכול, לשים את היד אתה יכול, שים את היד. זה נדרש ממך. אותם בני משפחת קהת, הם לא חשבו בשום פנים ואופן שאפשר לשאת את הארון. אבל אלעזר אמר, בוא ננסה להרים. בסוף הרים, אהרון עשה את נוסף, אבל הפעולה הראשונה של מי? אתה תעשה את הפעולה הראשונה, בזה תצליח. רבותיי, בואו נקרא דברי מדרש. מדרש שמופיע בויקרא רבו, פרשי יוטט. נקרא את המדרש בפנים, מדרש יפהפה, שמדבר על הנושא שאנחנו מדברים בו. אומר המדרש, נקרא אותו מילה במילה, יוטט ב', אומר המדרש, פסוק בספר משלי, רעמות לאוויל חוכמות, אמר רבי יוחנן, משל לכיכר תלוי באווירו של בית. אחד מגיע לבית מדרש, גובה בית מדרש 30 מטר גובה, הוא רואה למעלה תלוי לחם, יש שם לחם תלוי. נכנסים, מי שטיפש אומר, מי יכול להוריד את זה? איך אתה יכול להגיע למעלה? בלתי אפשרי להגיע למעלה. מי שפיקח אומר, ולא אחר תלאו, אלא מביא שני קנים, מספקם זה בזה ומורידה. כך מי שטיפש אומר, מי יכול ללמוד תורה שבליבו של חכם? מי שפיקח אומר, והוא לא מאחר למדע, אלא הרי אני לומד שתי הלכות היום ושתי הלכות למחר, עד שאני לומד את כל התורה כולה. משל מספר אחד. משל מספר שתיים, אמר רב לוי, משל לטרקסקל נקוב, אחד יש לו סל מלא חורים, ששכר בעליו פועלים למעלותו. מי שטיפש, מה הוא אומר? מה אני מועיל? מכניס בזו, מוציא בזו? מי שפיקח, מה הוא אומר? ולא שכר כל הבית והבית אני נוטל, מצער כל חבית וחבית אני נוטל. כך, מי שהוא טיפש, מה הוא אומר? מה אני מועיל ללמוד? לומד תורה ומשכחה, לומד תורה ומשכחה. מי שהוא פיקח, מה הוא אומר? ולא שכר יגיעה, הקדוש ברוך הוא נותן. זה המדרש. בספר המאור שבתורה, הוא שואל שאלה מאוד יפה. המשל הוא אותו דבר. פעם אחת עמדת עם כיכר, שמי שאמר אי אפשר להגיע לתקרה, אומר, אנחנו נעשה עוד כיסא ועוד כיסא ועוד כיסא, שנגיע לתקרה. המשל השני של הטרקסקל אומר אותו דבר. אנחנו נעשה כמה שנצליח, נקבל על זה שכר. זה אותו לכאורה, אותו משל שאתה חוזר על הפעמיים. אומר הספר המאור שבתורה, יסוד יפהפה,
התורה, המדרש מדבר על פעמיים, שתי אנשים. שני אנשים שהכירו פעם ראשונה את התורה. ראו תורה, הכירו את התורה, מלומדים תורה, נכנסים לבית המדרש. תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי, ספרי, ספרו, שולחונו, רוכתור, רמב״ם, ריטבו, רשבו, בן פורת יוסף. אתם יודעים כמה מיליוני ספרים יש ללמוד? הם הולכים ופוגשים יהודי גדול, נכנסים למרן שר התורה, רבי חיים קניבסקי. אין דבר בעולם שהוא לא יודע בתורה הקדושה, אין דבר. נכנסים אצלו, כל שאלה שהם שואלים אותו על המקום, מביא להם 12 גמרות, אומרים לו שכך כתוב במחשב, אומר להם המחשב טמבל, לא יודע. שאלו את המחשב, כמה פעמים כתוב משה בתורה? אמר המחשב, כמה כתוב בתורה? אמרו לרב חיים קניבסקי, יכול להיות שככה? אמר, מה פתאום? פחות מזה. אמרו לו, אבל המחשב אומר, המחשב הוא גולם, הוא אמר. המחשב מונה, גם כתוב, מיות מהבית, מיות מיסה. מיסה זה גם כן כתוב משה. מה שידו זה גם כן משה. המחשב הוא גולם, הוא כותב כל מם שיני, המחשב לא יודע מה משה, כמה מה שם, מה מיסה, הוא לא יודע, הוא קורא הכל. נו, הוא יודע כמה פעמים יש רב פאפה במסכת ברכות, וכמה יש אביי במסכת בו בבסרה, תשאל אותו על המקום, 273, וכמה יש לך רב, הכל הוא יודע. אומר, תעזוב, אומר, אלו, לא בשבילי. אני כמו הוא לא יהיה בחיים. נו, אז מה, אתה רוצה לבחון אותי על כועסו חכמנו? לא, לא מתחיל את הפרויקט. אומר המדרש, שתיים מצאו לחם בתקרה. מה זה לחם בתקרה? לכו לחמו בלחמי, התוירונים שלה, לחם, בתקרה. מי למעלה עד למטה, כל כולו יודע תורה. אומר אחד, עזוב, מי, אתה רוצה להגיע אליו? גם אם אני אחיה 2,000 שנה רצוף, וילמד מהבוקר עד הלילה, בחיים אני לא יגיע לתקרה, בחיים לא. אומר לו החבר, מה אתה חושב? שמרן רב חיים קניבסקי נולד בתקרה? מה אתה חושב? הוא נולד שמה? איפה הוא נולד? הוא נולד על הקרקע. שתי משניות ועוד שתי משניות ועוד מסכת ועוד מסכת ועוד מסכת. היום כל השס בשנה גומר אותו, כל התלמוד בבלי בשנה, את כל הזוהר הוא גומר בשנה, את כל המדרש רבה הוא גומר בשנה, הכל בשנה אחת. יש סדר יום. 7 דפים בבלי, 7 דפים ירושלמי, כמה זוהר, כמה משניות, הכל סדר יום. אז מה אתה חושב? איפה הוא התחיל? הוא נולד עם שבב במוח שמזה יודע את התורה? עבד על זה. שתי הלכות ועוד שתי הלכות, עוד שתי משניות, עוד שתי משניות, בסוף נגיע לתקרה. המשל השני מדבר, אומר הספר המאור שבתורה, על שתי האנשים חסרי כישרונות. שני אנשים חסרי כישרונות. נותנים להם טרסקל, נותנים להם מה שנקרא סל מלא חורים. ולבקשה, תכניס את זה בתוך הים ותכניס בתוך החבית. מהים לחבית. אומר אחד, אבאלה, מהים לחבית, הכל מחורר. מה נכנס בתוך החבית? שתי סיסי. אומר, חבל על העבודה, בחיים לא נמלא את זה. זה כמו שנותנים לאחד לסרוג, והשני אומרים לו, מאחורה אתה תפרום. הוא אומר, מה? בין כל לא יצא מזה כלום, שמה לעבוד? אני מחורר לגמרי על השכל, יושב בשיעור 1.5 שעה, לא מבין מה הוא מדבר בכלל, לא מבין, נכנס באוזן אחת, יוצא באוזן השנייה, אומר, בשמה ללכת? מה יש ללכת לשיעור? אין מזה שום דבר, נשאר בבית. השני אומר לו, אבאלה, זה שאמר לך למלות את החבית, נתן לך את הסל עם החורים, נכון? מה הוא רוצה? הוא רוצה שתיקח את הסל, תמלא. כמה ייכנס? 2 סיסי? זה מה שהוא רוצה. אבל בסוף היום הוא משלם 300 שקל. משלם. מה אכפת לך כמה נכנס? הוא אמר לך למלות את החבית, נתן לך את הסקסל, נתן לך שקית עם חורים. קח את השקית עם חורים, תמלא. זה מה שהוא רוצה. מה אתה רוצה? הקדוש ברוך הוא לא נתן לך כישרונות, זה בעיה שלך? אבל זה שהוא לא נתן לך כישרונות, זה לא סיבה לא ללמוד. שב תלמד גם בלי כישרונות. שכר אתה מקבל על זה. מה אכפת לך כמה ייכנס? ייכנס 2 סיסי, 3 סיסי. אתה צריך ללכת ללמוד. אלה שתי המשלים. רבותיי, בוא נלך למשל שלישי. המשל השלישי הוא לא משל, הוא מעשה שהיה, כך מביא המדרש. המעשה שהיה מופיע במדרש תנחומא פרשס וילך. מספר המדרש, אליהו הנביא הלך ברחוב, אומר המדרש, פעם מצא אדם אחד, הלך ברחוב, מצא אדם אחד, והיה מלעיג לי ומתלוצץ בי.
אותו בן אדם צחק על אליהו הנביא, מלעיג לי ומתלוצץ לי. אמרתי לו, מה אתה משיב ליום דין אחר שלא למדת התורה? יש אליהו הנביא שאלה לאותו בן אדם שצחק עליו, תגיד, אתה צילגר גדול, אתה נקרא חכם גדול, אתה צריך לענות שאלה מספר אחת, מה השאלה? ישבת ועסקת בתורה, צריך לענות על השאלה הזאת. הוא אומר, יש לי בינה, מה אני, אמר, יש לי בינה להשיב, יש לו מה להשיב, תשובה מסודרת. בינה ודעת ולב לא נתנו לי מן השמיים. לא נתנו לו, משל לתסכל אחד, אין לו שכל, הכל מחורר, נכנס באוזן אחת יוצא, יש לו תשובה מסודרת. אני, לא נתנו לי שכל. מה זה, מאיפה לא נתנו לך שכל? יש לו תעודות, הוא שומר את התעודות מכיתה א', שמר, יש לו 8 שנות לימוד, בכל התעודות, הכל בלתי מספיק. אין, הוא מומחה, אף פעם לא היה לו ציון אחד טוב, לא עבר את הבלתי מספיק, היה מספיק אולי. היה אחד, היה לו כמעט, אחד יש לו מצוין, אחד יש לו מצוין. במה יש לו מצוין? מה? לא התעמלות, בזמרה, זמרה יש לו טוב. מכירים את אותו אחד שבא לאבא שלו, כל התעודה בלתי מספיק, אבל בזמרה יש לו טוב מאוד. הוא, אבא שלו היה כמו שההורים של פעם היו, אבא פותח את התעודה, אומר, תורה בלתי מספיק. הילד עושה ככה. גמרה, שולחן ערוך, ככה עובר, נביא, טבע, הכל מרים את הידיים. מגיע זמרה, טוב מאוד, הוא משאיר את הידיים ככה למטה, מבסוט, כאן הכל יעבור בשלום. טח, מכניס לו אבא שלו אחד ככה. אומר לו, אבא, לא מבין אותך, הכל טוב, בלתי מספיק, לא נגעת בי. עכשיו, טוב מאוד, אחד, אתה מכניס לי מכות. אמר לו, אם הכל היה בלתי מספיק, לא הייתי נוגע בך. עם כזאת תעודה, אתה יש לך כוח לשיר? איך אתה שר עם כזה תעודה? אומר הדייג הזה, אומר, הלו, אני הכל אצלי בלתי מספיק, שום דבר אין לי, הכל בלתי מספיק, סגור, הוא אומר, יחד עם התכריכים, יחד עם החלקה שקניתי, גוש חלקה, אמרתי לחבר'ה קדישה, מתחת לראש, שימו לו התעודות. אני עולה למעלה, שולח להם את התעודות, אומר, חבר'ה, דיביל אמיתי, אותנטי. עם אחריות, גם מהבית ספר, השאירו אותי 7 שנים בכיתה ג', אני יש לי תעודות, ברוך השם, יופי. שואל אותו אליהו הנביא, מה מלאכתך? תגיד, מה אתה עושה רבלה? אומר לו, אני צייד עופות ודגים. הוא יודע לצוד עופות ודגים. אמרתי לו, מי נתן לך דעת ולב? לקחת פשטן ולטוות ולהורגו ולעשות את המצודות ולקחת בהם דגים? אמר לי, בינה ודעת שנתנו לי מן השמיים. נתנו לי שכל. אמרתי לו, לקח את הפשטן להרוג ולטוות ולקחת הדגים והעופות, נתנו לך בינה ודעת, אבל לקנות תורה לא נתנו לך בינה ודעת. שואל אותו לי הנביא, לתפוס דגים נתנו לך שכל, ללמוד תורה לא נתנו לך שכל. רבותה, אני רוצה לשאול, זה תשובה שעונים לבן אדם? אם אנחנו היינו הדיבילים שנמצאים שם, היינו אומרים לאליהו הנביא, במטות המנח, אתה משווה את התורה לדייגים? אתה משווה את התורה לדייגים? מה זה דייגים? אתה הולך לוקח חכה, שם על הלולאה בסוף, אתה שם שם תולעת שנתחנה אחרי פסח, שם אותו, זורק אותו בתוך הים על השובר גלים, אחרי כמה דקות שוקע, יש לך בורי, מוציא אותו החוצה, שם. מה הפרופסורה הגדולה? דעת מן השמיים? תולעים עולה קילו 10 שקל, ואתה שם את זה, מגיע ב5:30 בבוקר עם טרנזיסטור גדול על השובר גלים, פותח אותו, כובע שמש גם על העורף גם מקדימה, יושב על הכיסא, מסתכל על הדגים ומחכה, בערב אתה חוזר עם 8 דגים. פרופסורה, נתנו לי דעת מן השמיים, ללמוד תורה לא נתנו לי דעת. אתה משווה דעת לתפוס דגים לבין דעת ללמוד תורה? לך תשווה ללמוד זה עם ללמוד מסכת עירובין, נו? לא נתנו לי דעת. מה? נתנו לך דעת לתפוס דגים? ולא נתנו לך דעת לתפוס גמרא? בטוח. מה, אליהו, במטות המנחו, אתה משווה לתפוס דגים לבין לתפוס ממרא בגמרא? זה נראה לך משוואה בכלל? מה כתוב כאן? רבותיי, כתוב כאן דבר נפלא. הדייג הזה שחוזר הביתה בערב,
או בחמש אחרי צהריים, אחרי שהוא בילה 12 שעות בים, יש לידו שמה על חוף הים, יש איתו עוד דייגים, הוא לא לבד. הוא מגיע בחמש, שש בבוקר, אני לא יודע מה, הפעם הייתי בזה בפארק הלאומי, היו מלא אנשים היו עומדים שם עם חכות, אני לא יודע, היום נדמה לי כבר אין שם לא דגים ושום דבר לא, אבל כשהייתי ילד קטן, אני זוכר, היה שם חגיגה, תפסים דגים. אדם נמצא בים, יושבים שם כולם על כיסאות נוח, באים בבוקר. בשש אחרי צהריים כשהם הולכים, לכולם יש אותו מספר דגים? לאחד יש 12 דגים, לאחד יש 10 דגים, אחד יש 8, אחד יש 4. תגיד, מה זה? למה לזה יש 12, לזה יש 4? הם כולם נמצאים פה מחמש וחצי עד חמש וחצי. נמצאים שם 12 שעות. אז למה זה יש לו 12 דגים זה 10? למה זה 4 וזה 8? מה התשובה? לכולם אותו תולעים, כולם שמים את זה על אותו חכה, למה זה נתפס לו וזה לא? אמר לו אליהו הנביא, אתה צריך לעשות דבר אחד. שזורקים את החכה, אתה לא יודע מי נתפס מי לא. אתה לא יודע. אחד נתפס לו 4 דגים, אחד 12 דגים. כולם זרקו את החכה אותו דבר. כולם יש אותם תולעים. כמה יתפס בתוכו זה לא אצלך. אתה לא יכול להוציא חליל לנגן, נגיד אצלי נתפסים. לא נתפס לך שום דבר. צריך שיבוא דג, יראה את התולעת קופצת, יתפוס אותו, ואתה צריך מזל שהוא ידע לתפוס אותו עם הלולאה. כי לפעמים הוא מוציא אותו, והם בכלל זה, הוא תפס אותו מהצד, תלש אותו, ומשאיר אותך לעמוד ככה, שעה וחצי, עד שאתה נזכר לבדוק אם יש בתוכו משהו. נו? אתה צריך מזל שזה יישאר בתוכו. שיבוא דג כזה דיביל, ויאכל אותו עם הלולאה, תפסת אותו, הוצאת אותו, קופץ, המחיה. רבותיי, אתה לא אחראי כמה ייכנס. אמר לו אליהו, דעת נתחו לך מן השמיים, למה? שכל לשים תולעת על ראש הלולאה, לזרוק למים. כמה ייתפס, זה לא בשליטה שלך. מי מחליט כמה דגים ייתפסו? מי מחליט? הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, יעקב חוזר היום עם 12 דגים, שלמה חוזר היום עם 4 דגים, ויחזקאל חוזר היום, ובני הדייג עם 20 דגים. כל אחד חוזר עם הדגים שלו. אתה לא יכול לקבוע כמה דגים ייכנסו. הוא אומר לו, אליהו הנביא, אתה תבוא לבית הכנסת, תשב באולם, אין דבר כזה כמה תקלוט. לפעמים אתה תקלוט 5 דקות, לפעמים אתה תקלוט 10 דקות, לפעמים אתה תקלוט חצי שנה. חצי שעה, אבל אתה תקלוט כמה שהקדוש ברוך הוא רוצה שתקלוט. אתה צריך לעשות את ההשתדלות שלך. מה ההשתדלות שלך? אני באתי, אני ישבתי, אני זרקתי חכה. כמה יתפס זה לא עסקים שלך. רבותיי, מגיעים בעזרת השם פרשת בשבוע, פרשת במדבר. בדרך כלל פרשת במדבר נסמכת לחג השבועות. למה? הפרשה מסיימת בבני קהת, ללמד אותנו שבני קהת מה עשו? אומר השח על התורה, הם באו, צריכים לסחוב ארון שוקל טונות, מי יכול לעשות ארון כזה? אין סיכוי בכלל. מה הם עושים? כל אחד עושה מה שהוא יכול. מה אני יכול? אני אבוא, אני ארים. אתה יכול להרים? אומר, אני לא יודע. אני אנסה להרים. אדם מושיט את ידו, אומר רבי חנינא בן דוסא, אמרו למלאכים, ובלבד שתיתן ידך עמנו, שים יד. שם יד, מצא את עצמו בירושלים. אומר הקדוש ברוך הוא, לא כולם בעלי כשרונות, לא כולם יכולים להגיע לכיכר בראש הגג, לא כולם יכולים להגיע לחול לחמו בלחמי עד ראש הגג. אבל שתי הלכות היום ושתי הלכות מחר, עוד סוגיה, עוד משניות, עוד פרק ועוד פרק, תגיע למעלה. אומר בן אדם, אני חסר כרישונות, אני טרקסל נקוב, מה אני, נתנו לי סל? כולו מלא חורים, אתה רואה את הראש הזה, כולו בטטה. לא קולט שום דבר, נכנס באוזן אחת, יוצא באוזן השנייה. אין, אומרים ככה, זה המהות, לא נכנס, זה המהות שלנו. אומר לו, אדוני, אתה תעשה מה שאתה יכול. אתה תעשה מה שאתה יכול. נזכרתי עכשיו בבורט יפה מאוד. אם כבר נזכרתי, כתוב שכרגע שאתה נזכר משהו, צריך להגיד אותו. הייתי בשבע ברכות בארצות הברית, לפני 5 או 6 שנים. אז היה שם אחד שמסמר, אז הוא אמר, בתחן מה שנקרא,
בחתונות. אז הוא בא לדבר בשבע ברכות, אז הוא אומר ש יש בארצות הברית, יש איזה כנראה איזה מנהג, שתקופה מסוימת בשנה יוצאים לצייד של צבעים. צייד של צבעים, אני לא יודע מה, צריכים לדלל את הצבעים, אחרי אתם נכנסים לתוך השכונות, אז זה חודשיים בשנה נותנים לצוד. זה עבודה גדולה, מי שזוכה לצוד, זה חגיגה, קושרים את את הצבעים על הגג, זה צבי כידוע לכולם, זה בשר מאוד טוב לאכול. רק איזו תקופה מסוימת בשנה, אולי חודש או משהו, אמר הבת חן הזה, אמר שהיה קבוצה באיזה בית כנסת אחד, החליטו שכל הבית כנסת הולך לצוד צבעים, כל הבית כנסת. עשו בהלכה שאסור לעשות את זה, כך כותב הנוידה ביהודה, זה אסור לעשות את הדבר הזה, קיצור, הלכו. הלכו לעשות את זה, אמרו לרב, הרב בוא איתנו, בוא איתנו. אז הוא אומר, מה, לא מתאים, הרב בוא, בוא, פעם אחת בוא, תחווה את החוויה, תראה. קיצר, סחבו את הרב ביחד איתם, מגיעים לשטח שיש שם צבעים, כל אחד מקבל אקדח, שוכבים במערב, מחכים שיבוא צבי, פש, יורים בו. זה יש שעות מיוחדות שהצבעים יורדים מההרים, לאכול, בקיצור, יורדים ככה. בקיצור, פתאום רואים איזה צבי אחד יורד, איזה אחד כזה, אחד הרש כזה רציני, יורד איזה צבי, כולם אומרים, אוי, איקון! כולם בשביל איקון, כולם דרוכים, כולם מושכים את האקדחים, מכוונים, והצבי הזה, כולם רואים אותו, איך קוראים את זה? בקוקייה הזאת? מה? בכוונת, רואים אותו בכוונת, כולם רואים, רואים, הצבי מתקייב, כולם טיפה ימינה, שמאלה, זהו, כולם בפוקוס רואים אותו ברור, הרב אומר, יורים! פש! כולם יורים בבת אחת. 20 כדורים, אתה רואה את הצבי, מתגלל רגליים למעלה, נגמר. זה שווה כמה אלפי דולרים. למי זה שייך? למי זה שייך? לא, למי זה שייך? התחיל מריבה. זה אומר, אני הריתי בו, אני זיהיתי אותו, אני עתתי, הריה הראשונה, ראיתי שהגעתי. החליטו, שולחים את הצבי למכון פתולוגי. שולחים אותו, שולחים את זה עם כל האקדחים, שהפתולוג יקבע איזה כדור הרג אותו. אחרי יומיים מגיע תשובה. הכדור של הרב הרג אותו. שואלים אלה, קראו לפתולוג לחקירה, אמרו לו, מאיפה אתה יודע? הוא אומר, זה נכנס באוזן אחת, יצא בשנייה. זה רק אצל הרב יכול להיות. אומר, אצלנו זה ככה, אומר. זה רק אצל הרב יכול להיות. רבותיי, יש בן אדם אומר, אני, מה אני בתורה? נכנס באחד, יוצא בשני. אומר, אדוני, טרקסל נקוב, בוא לבית מדרש, ייכנס 2 סנטימטר, ייכנס 2 משניות, ייכנס משהו. רבותיי, פרשת במדבר נשמחה לחג השבועות, תלמד אותנו, שאל יאמר אדם, אני אין לי כוחות, אין לי זכויות, אני לא אגיע. גדולי עולם הגיעו מעוד משנה ועוד משנה, ירצון, מחדשים את החודש, מברכים את החודש, שלא תמוש התורה הזאת מפינו ולא מפיזרנו, מפיזר עזרנו עד עולם, ונזכה כולנו לחודש טוב ומבורך.